טוב, אני באמת באמת מאוד מתרגש לקראת השיחה הקרובה שלנו. אנחנו הולכים לדבר עם דודי פטימר, שבעיניי הוא הבן אדם הכי צעיר שלדעתי מגיע לו איזה פרס מפעל חיים על הדבר שהוא עושה. כי מה שהוא עושה זה לתעד את מפעל חייהם של מוזיקאים בארץ. יש לו דבר שנקרא דודיפדיה וגם ערוץ יוטיוב שאני עוקב אחריו באדיקות. והברנש הזה מסתובב בארץ, הולך מדבר עם כל מיני מוזיקאים מבוגרים או חולים או בריאים וחמודים, ושואל אותם על החיים שלהם ומספרים את הסיפור שלהם. לרוב זה סיפורים מרתקים ומעניינים. ואני כל כך רציתי שמשהו מהטוב הזה, בעיניי ההתנהגות שלו היא צדיקית, במובן הזה של באמת באמת זה מאוד חשוב לעשות כבוד לדורות הקודמים ולחבר אותנו להבנה של הדבר הזה, וזה באמת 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 אדיר לי לדבר איתו ולראיין אותו בפינה. אני מקווה שזאת פינה קבועה, אני עוד לא יודע, נראה את השעה השנייה, אבל אני שמח לפתוח את השעה השנייה שלנו עם דודי פטימר. שלום לך דודי. צהריים נפלאים, קובי, ותודה, ביגשת אותי. תשמע, אתה מרגש אותנו כל הזמן, אני קורא את הדברים שאתה כותב, פשוט זה מרגש, אתה מלמד אותנו איזה עושר מוזיקלי יש לנו בארץ, ומלמד אותנו לא לשכוח את כל הטוב שהיה פעם, גם כשאנחנו מסתכלים קדימה. אז, כן, אז, אתה יודע, מוזיקה. מוזיקה זה משהו מיוחד, אני מסכים. תגיד, מה זה, מה יהיה לנו בפינה היום? על מי אנחנו מדברים? אני שמעתי כבר את גילה רונן על ההתחלה בשעה הקודמת, בשיר פחות מוכר שלה, תמה המסיבה, ועכשיו אנחנו נדבר על גילה רונן, נכון? כן, גילה רונן, זמרת שאם המאזינים לא מכירים, אז שלא ידאגו, כי היא כבר איזה כמעט 50 שנה לא בארץ. לא, כן. גילה היא זמרת שנחשבה בתחילת ה-70s להבטחה גדולה. Mm-hmm. אתה יודע, מי שיצא אז מלהקה צבאית, היה כמעט מובטח לו מקום של כבוד בפנתיאון המוזיקה הישראלית. נכון. וגילה רונן הייתה סולנית צוות הוואי חטיבת הצנחנים, mm-hmm. דרום מכבים, היה לה שם זה שם הסולו שלה בלהקה. Mm-hmm. היא השתתפה בתוכניות רדיו רבות, מופעי ימי עצמאות וכו'. והקליטה כמה שירים, וממש רצו שהיא תהיה, אתה יודע, הכוכבת הבאה בשמי הפופ. קראו לה עיתונים, כינות, חווה אלברשטיין הבאה. וואו, חווה אלברשטיין הבאה, זה יפה. כן, זה כבוד. ואחד השירים שאנחנו נדבר עליהם, הוא שיר בשם, שיר נשכח ונידח בשם על שלושה וארבעה. בלדת פופ שכתבה מירה מאיר, הלחינה אלונה טועל, זיכרונה לברכה, ואיבד שמעון כהן. שמעון כהן המדהים. כן, אחד האנשים המקסימים. לגמרי. והשיר הזה לא הצליח כל כך. אבל בואו נגיד שאם אנחנו משמיעים, טוב, אחד ממנו, אין אחד שלא מכיר את השיר הזה, בייחוד את הלחן. בשנת 73, 74, חווה אלברשטיין התחילה ללקט חומרים כמו צמח בר, אתה יודע שזה אחד, אלבום מופתי. לגמרי. והיא פנתה לכל מיני מוזיקאים, וגם לאלונה טוראל. שבמקרה זכרה שיש לה לחן שלא לא התממש, היא מינה בלחן בשיר הזה, אבל משום מה, אתה יודע, לא כל שיר שיוצא לרדיו. מה שלא נדבק בין המילים ללחן, והיא אמרה, אולי ננסה לחפש לזה מילים אחרות? בדיוק. לא, כן, במובן מסוים, היא הציעה את זה לחווה, את השיר הזה, חווה לא אהבה כל כך את המילים. כן, את הטקסט, והחליטה להפנות אותו לרחל שפירא, החברה שלה. וואו. ורחל שפירה למעשה הפכה את השיר הזה באמת לקלאסיקה תחת השם אדבר איתך. אדבר איתך. שיר יפהפה. לגמרי. והשאר היסטוריה. בוא נגיד שהשיר שרד יותר מהקריירה של גילה רונן, שאחרי זמן קצר ב-72 נסעה לארצות הברית לסיבוב הופעות, הייתה מסכנות היהודית, הקליטה שם אלבום בכורה בשם גילה, וואלה. ואז פנתה לחיים אחרים, אתה יודע, משפחה, ילדים, ולשיר בשביל הכיף. אז למעשה אנחנו הולכים לשמוע את השיר אדבר איתך, רק עם מילים קודמות של מאירה? מירה מאיר, כן. של מירה מאיר. אנחנו נשמע את הגרסה המקורית על שלושה וארבעה, לפני שזה נהיה אדבר איתך. וואו.
טוב, אז אתה עוד מספר דברים אחרי שנשמע, או שאני נפרד ממך בשבת שלום ומבורכת עכשיו? לדעתי כדאי שניפרד בשבת שלום ומבורכת ונשאיר לפעם הבאה משהו. מעולה. אז אני רוצה להודות לך על הפינה הזאת, דודי פטימר. תודה לך, קובי. חפשו את הבן אדם ביוטיוב, באמת. הוא שם שירים שלא עלו מתקליט לשום מקום, פשוט דברים אדירים, ועכשיו אנחנו נשמע את הדבר איתך, אבל... רגע, קובי. מה? טעות קטנה וחשובה. כן. מי שאיבד את השיר של חווה, שכחתי לציין, מתי כספי. אז גם הדור של המאבדים התחלף. מעניין. אתה יודע, כשזמר, באותם ימים זמר לא היה מלחין ולא היה כותב מילים בדרך כלל, כל הסינגר סונגרייטרים התחילו ב-80s וב-90s, אבל החיבור בין לשמוע איזה לחן, לחבר אליו את המילים הנכונות, לשים עליו את המפיק הנכון, זה היה אמון בידיים של הזמר או של המרגן, ומי שהיה לו חושים חדים, ולחב אלברשטיין יש חושים מוזיקליים מדהימים, באמת עשה את החיבור הנכון. אז בוא נשמע את הגרסה הקודמת של השיר הזה, אדבר איתך, נשמע את על שלושה וארבעה של גילה רונן. דודי פטימר, תודה רבה. תודה לך. על שלושה את מטה מוהר ועל ארבע אשאר איך אתה על הגלבוע איך הילד דום בנועת העצר על גל איך נחשוב תמיד לרוע מה שלא שלא נבין איך עדיין תאהביני איך עדיין תאהביני אין דיין שלושה את מה תמוה